What? Oh my god! מה, אנשים לא אוהבים את הסרט? אני באמת רואה את זה. רגע. הנה הכוכבת שלנו! האבדה נמצאה. קיבלתי את המפתחות, היה לי תור למשרד הפנים. שעות חיפשתי את זה, ואמרתי, יש לי פה את הסוודר מן המרוץ. לא מאמין שמצאתי אותם, זה היה מתחת לספה הזאת. יואו, אשכרה, וחיפשנו מתחת לספה. ספה מקוללת. יואו, ושתבינו שאלרום בא לישון אצלי, וכל הבוקר חיפשנו את המפתחות שלו לדירה, אחרת אין לו איך להיכנס לדירה. ומצאנו, בזמן הזה אני עשיתי כושר, הוא הלך למשרד הפנים, הוציא תעודת זהות ביומטרית. וואלה, נראה לי אני גם אעשה. אתם עשיתם? תגידו. וזהו, אז ברוך השם, קרמה טובה. אתם לא מבינים, באמת, אני כאילו גם לא גר עם אמא שלי, אני גר עם שותפים והם לא בבית. עכשיו הייתה לי נסיעה בלי המפתחות, אמרתי אין מצב. כל הנסיעה דיברנו על זה שלא מצאנו את המפתחות שלו. היא אמרה לי, אלרום שכחת את זה על הדלת. אמרתי לה, לא, אני זוכרת את זה מנועל. יואו, כאילו עוד חשבנו, אוקיי, תשען אצלי מקסימום עוד לילה. אבל לא. אלוהים איתי. וואו, ממש. 2 hours later. Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. Buggy? לא לנבוח. מי יפה חתיך. זה מתוקים. כי הוא צומי. הוא אוהב את הצומי שלך. He's my little baby. הוא רוצה שאני ארים אותו, הוא רוצה שאני אחזיק אותו, כבר בן 11. את במילים אחרות, הביט שלו, הוא לא הביט שלך. נכון. עירית בדיוק נוהגת. ואני כאן עם... אושר. ו... עדן. ואין הבנות של עירית. היום אנחנו באות לעירית, כי היא הולכת לעשות לנו בוק. חמודה. תשפיע שם. בלוש. מקודם היא נבחה, עכשיו היא שקטה. יואו, היא נותנת לי יד. שלום, את עוקבת אחרי? וואי, אימאלה, היא ממש מתאימה לשטיח. בקיצור, זה הלוק הראשון שלי. הפוני מתחרפן לו כרגיל, האיפור טבעי, גופייה לבנה, ג'ינס. לוק של טקס בית ספר, בקיצור. התחלנו את הצילומים, אורטל מתחילה את הבוק הראשון. לא לצחוק. למרות שזה יפה לראות אותך מחייכת בתמונה. עירית הקימה כאן סט, יש כאן סופטבוקסים. לזה איך קוראים? רפלקטור, כאילו לתאורה, מחזיר אור, בדיוק. ויש מאחורה את הרקע הלבן. עירית מצלמת לבוק שחקן. וואי, זה מהמם. הנה את רואה, הנה זה מואר. זו תמונה מושלמת. עכשיו עירית תצלם אותי, תגידי לי מה לעשות, אני לא יודעת. אוקיי. אני גרועה בתרנמל. אני כבר אגנת לצלם אותך. הנה, וואו, אומייגאד. זהו, נראה לי כבר אהבתי. מה זה? כן, נכנסתי לצלם אותי. ביי, ביי, ביי. תקשיבי, זה מושלם. מי זאת? די, תמשיכי. אני אמשיך. את יודעת על מה חשבתי? על זה שהאיפור נראה מושלם. תודה. עשיתי את האיפור ממש מהר. חיוך עדין, עדין, לא כל הזה, ממש... עם הידיים תשימי קצת אי-סימטרי, כן. הלוק השני עם הג'קט של אורטליני. יואו! אומייגאד! כן, קצת אהבה. אימא, איזה מושלם. וואו, אומייגאד, התמונות עם בל. אני מבחינתי סיימתי, זה הכל טוב. אני מה זה לא בעייתית בצילום. לוק השני, וואו, איזה סטייל, אהבתי. עירית, את עדיין עושה בוקים לבת מצווה? בטח, אני פשוט לא מפרסמת את זה. נו, אז הגיע הזמן. חברים, אם אתם רוצים שעירית תצלם אתכם לבת מצווה, אתכן, וגם בר מצווה, למה לא? באמת, דרך טיק טוק מלא ילדים עדיין מגיעים אליי לבת מצווה וזה. מהמם. עכשיו אני מצלמת את עירית, אני מצלמת את הצלמת. נכון, את יודעת למה אני בעצם צריכה תמונות חדשות? למה? כי עוד פחות מחודש אני הולכת להשיק אתר. באמת? כן. די. אני בונה אתר לפוטו קאוצ'ים. וואו, יפה. תנסי להוריד קצת את הסנדר ככה, מהמם. וואו, את לא מבינה איזה יפה זה. וואי, יצא אש. נעשה לך עוד אבל. עירית החליפה את הרקע לאפור, גם אורטליני החליפה לוק. ממש פתיח מסדרה. רגע, בוא נעשה תמונה שלושתנו.
טוב, אנחנו יצאנו לדייט בנות בתיאבון. אני הזמנתי פיצה טוסקנה, יש כאן שום, קונפי, גולת הכותרת, הזמנתי אייס קפה בתיאבון. נוסיף פרמז'ן מעל, אופה. מה, יש לך עוד ביוטיוב? לערוך זה החלק הכי קשה, אבל כאילו אם את אוהבת את זה, זה זורם. תחשבי שאני מצלמת יום שלם ולוג, ואז לוקח לי איזה כמה שעות לערוך. מה, את יודעת לערוך? בכאן, בכאן. וואי, בגיל שלך אני לא ידעתי לעשות דברים כאלה. מעולה, ממש. אורטל, יש לך רק על היד. אני ארוג אותך. דידי, איפה ליאם? ליאם מצלמים השרים. למה לא הבאת אותו? אופה. זה השילוב המושלם. The next day. אנחנו ביום שאחרי, והיום לטלוש יש מסיבת רווקות. אז הגענו עכשיו לווילה, אני אראה לכם אותה. Oh my god. וואו, זה נראה כמו חול. יש כאן בריכה. סידרו כאן בלונים של bright to be. כל מיני כאלה בלונים של טבעות. מה זה הדבר הזה? הנה השולחן, ממש הסטייל שטל אוהבת. היא כל כך תעוף על זה כשהיא תראה זה. כאן יש בר ובפנים. זאת מעט מדריכה תעשה לנו כאן כושר. תקשיבו, העיצוב כאן פצצה, יש כאן מטבחון חמוד. וואו, גם שירותים. איזה התרגשות! עוד מעט היא מגיעה. מה הם שמו לנו כאן? כל מיני דברים כזה להתנקות אחרי מגבונים, דאודורנט, מסרק. איזה קטע שהביאה לנו מתנה במסיבת רווקות שלה. כן, זה שלי. ייי, בוא נראה מה יש כאן. וואו, יש כאן בקבוק מים. וואי, איזה יפה זה. קליפס לשיער, בצורת פרפר. או, סט! קיבלתי כמור. זה סט של מלאיה, מהמותג של טלוש. הנה מיטל, היא קיבלה את הסט הירוק. וואי, זה גם מהמם, ברמות. אז יש לנו כאן את הטופ, ככה זה נראה מאחור. אני עכשיו הולכת ללבוש את זה, כי אנחנו הולכות לעשות כושר. אגב, מה מיוחד בטייץ הזה, אתן יודעות? מה? שיש כיסים. ליטרלי יש כיסים לטייץ, בשני הצדדים. אני אשים לכם קישור, גם לטייץ, אני אשים לכם קישור, וגם לטופ. וקוד קופון. זה יקנה לכם אחוזי הנחה. אז אני אשים לכם בתיבת מידע למטה, וכן, ויאללה, אני הולכת למדוד. תקשיבו, הסט יושב עליי בול. איזה מושלם זה, וואו, אני מאוהבת ברמות, חולה על זה שיש לזה כיסים, אין, זה מדהים. אומייגאד, אומייגאד! האוכל הגיע, יואו, זה נראה מה זה טוב, סלט קיסר, מלא סלטים, לחם שום, יא, קציצות, נדיר, בוסקט, נראה טוב, וואו. אני 97. תראו את השווה הזאת עם הבגד ים הלבן. נכנסנו למים, המים חמים. טלוש, אנחנו אוהבות אותך, מזל טוב. אנחנו נאלצות ללכת, הנה היא באה, אבל היא רואה. אנחנו צריכות לעזוב. אני אוהבת אותך מלא מלא מלא. וואי, היה לנו מה זה כיף. ותהני מלא. תודה רבה. ויאללה, בקרוב חתונה.
Six hours later. אז השעה עכשיו 8, ואני עכשיו בדרך לדייט עם הבנות. אנחנו הולכות לראות את הסרט החדש של דדפול ווולברין. הן לא רואות אותי. פפרצי, I'm your biggest fan, I follow you. איזה קליטה איטית. פפסי מקס. אנחנו לוקחות עכשיו פופקורן ונאצ'וס, ימי. There's nothing that'll bring me back to life faster than a big bag of marble cash. נגמר! איזה סרט מדהים. לא אכפת לי שאנשים שונאים אותו, אני מאוד... מה, אנשים לא אוהבים את הסרט? האלה של מרוויל. מה? סרט מעולה. את אהבת? אני אהבתי. The next day. כמו שראיתם, אנחנו ביום שאחרי, סיימתי בבוקר אימון ועכשיו הגעתי לתל אביב, השעה עוד מעט 4. אני הולכת עכשיו למקום שכבר ראיתי בו, שלקחתי אתכם איתי. אני מה זה מתרגשת, כי אני כבר הולכת להראות לכם את זה. אומייגאד, חיכיתי לזה. נראה לי אתם כבר יכולים לנחש מה זה. טן טן טן, מעריב לנוער. הגיליון החדש של מעריב לנוער של יולי 2024. תגידו לי אם אתם מנויים. עכשיו... לא ראיתי מעריב לנוער. באמת? כשאני ילד. כילד זה היה הדבר שלי. כן, הייתי מנויה למעריב. וואו, אני תמיד רציתי, אבל לא יכולתי. אז יש לי הפתעה בשבילך, עדיין לא פתחתי את זה. בוא נחפש את הכתבה שראיינו אותי למעריב לנוער, שכמו שאתם יודעים זה חלום ילדות שלי. אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. אומייגאד, הנה! המרוץ של מיכל מצוב, ראיון מיוחד. אני באמת רואה את זה. אתה קולט שאתה בעיתון? זה ממש החלום, כאילו אמרתי לכם שזאת אחת המטרות שלי ל-2024, לקבל אשכרה כתבה, כאילו זה לא כתבת שער, אבל כתבה בעיתון מעריב לנוער, ועוד אלרום גם כאן, זה מטורף. הלן. המרוץ לחרבות ברזל, זה שם הכתבה. התראיינתי בכתבה מן הסתם גם על המרוץ, על המילואים, על הכושר, כל עניין המשקל, על הערוץ יוטיוב. תגידו לי אם קראתם את הכתבה, ואם לא קראתם ותרצו לקרוא אותה, אז פשוט תעצרו את המסך. כל זה לא היה קורה בלעדיכם. דברים כאלה יכולים לקרות, אז תאמינו בעצמכם. יאס קווין! אלרומית! מה אתה מכין? שווארמה. תגיד להם ממה זה עשוי. מה? מבשר בקר. לא, זה לא, זה ממש לא בשר, חברים, זה מי? טופו. למי שלא יודע, אלרום חולה על טופו. בריא על טופו. והוא יודע להכין כל כך הרבה מתכונים עם זה. ועכשיו אמרתי לו, וואלה, נראה לי שאני אקנה טופו ואני אכין גם. אני חושב שהרבה אנשים סתם שוללים טופו כי הם אומרים איך, זה נראה כמו מחק, זה נראה כמו איכסה. אבל בואו, אם תאכלו עוף בלי תבלינים, זה גם יהיה לא טעים. כן, הוא פשוט הוסיף מלא תבלינים. זה כמו עוף, אם לא תטבלו אותו, הוא לא יהיה טעים. די עם הראש הסגור. פתחו את הראש, תאכלו טופו. זה טעים. אגב, גם אחת הסיבות שאלרום התחיל לאכול טופו, כאילו אתה לא טבעוני ולא צמחוני, אבל יש לך המון תחליפים. כן, אני מאוד אוהב תחליפים. עבדתי גם בחנות טבע לתקופה ארוכה. זה לימד אותי הרבה מאוד על אכילה מגוונת ויותר מהצומח. כי כמו שאתם יודעים, טופו זה סויה, שזה מהצומח. מלא חלבון. למי שמתאמן זה מעולה. זה ממש טוב. תראה שריר. תנסו את זה, תפתחו את הראש. מיכל תנסה גם בוולוגים שלה. היא תעשה איזה טריק לניקיטה שתדעו בהמשך. עוד מעט אנחנו הולכים לאירוע הקרנה של פרק של המרוץ שהזמינו אותנו מקשת. במלא יהיה שם אוכל, נכון? נכון, אבל אני לא סומך. אוקיי, אני מאוד מקווה שיהיה שם אוכל, כי אני באתי בשביל האוכל. ברור. ובשביל המתמודדים שאני בקשר איתם. אבל אני איתם בכל זאת. טוב.
נו, וואו, זה בטעם של שווארמה. כאילו המרקם בטעם של ביצה קשה. אוקיי. שזה מעולה כי אני מתה על ביצים, אבל זה ממש בטעם של שווארמה. הכל בטיבור. הכל בראש. אני לוקח טורטיה, אני אמלא את הטורטיה שלי. טיפה חריף. כן, שמתי פפריקה חריפה. אני מזרחי, אני אוהב חריף. יופה, תימני שלנו. תימני ופרסי. נו, נכון, כמוני, חצי פרסי. עכשיו אתה מתגן את זה על המחבת? כן, אני אעשה את זה קריספי. המגלגל. ואני מגלגל את ה... אני מזכיר קצת אוכל של בופה, של חתונות. יו, נכון. עוד מעט יש לנו כמה חתונות. יו, נכון. יום אחרי יום חתונות. כן. אתה קולט? זה משוגע. כמה שמחות יש לנו, חמסה. איזה כיף. שניפגש רק בשמחות ולא בהדחות. איזה קריספי, בוא נראה. או, זה אהב. מבחן הטעימה. וואו, איזה מגרה, איזה ביס, בוא נראה. יואו. 10 מתוך 10. החברות שלי הן 10 מתוך 10. הגענו לנמל, אימאלה, תראו את השמיים. זה מושלם. הגענו ליד. אומייגאד, יא, אומייגאד, הקדמנו. פדיחות, אבל הגענו ראשונים, שזה די אירוני. פעם ראשונה שהגענו ראשונים. הוא מצלם ולוג, אופה, סוף סוף. והוא הולך לצלם אותנו. השתייה מוכנה. קבלו מה יש כאן, גבינות, עניינים. לא הבנתי למה יש גם בשר וגם חלב. קבל, יש כאן את המפה, איפה אזרבייג'אן? איך שלא אומרים את זה? כאילו עכשיו הם נמצאים באזרבייג'אן, אנחנו לא טסנו לשם, אז אין לנו מושג מה מומי. אין צפול סגול! מושלם! ירדן הולך לראיין אותנו לאינסטגרם של בטטת קורסה. בטטת קורסה היו הראשונים שראיינו אותנו ופרסמו שאנחנו במרוץ. עכשיו נעשה עוד ראיון של 15 דקות תהילה שנגמרו. לא חשבנו שיראיינו אותנו אם להיות כנים. התשובה היא... זוג הכי נדיר בעולם, איזה יפות, איזה לבוש, אי מלא. אסתי, תראי לנו מה הכנת. אל תשאול, קינדרבון. וואו, אומייגאד. ושמרים. די, וואו, יואו, זה נראה נדיר. כן, זה חלב וזה. וואי, מושלם. ככה נראה עולם הפרסום מאחורי הקלעים, חברים. ליטרלי, בכל חור מתראיין זוג. והם מלרלרים. הנה יהודה, כפרה עליו. כל בנות ישראל. הנה, בבקשה, שר ויפתח. הנה עוד זוג שאנחנו מאוד אוהבים. זה נראה לכם זוהר בכל התקשורת וזה, אבל זה לא כזה זוהר. בכלל לא. רחלי מתחתנת, שבוע הבא היא מתחתנת? חמישי! אימאלה, ואנחנו באים לחתונה! לחיי! בובה! אנחנו באנו בברוד, התאמנו לבוש בכוונה, בשביל חסי וירין, היום אנחנו תומכים בזוג הברוד. ובואו נלך להראות להן את זה. נכון! באנו ברודים בשבילך! את שמה לב שאני בברוד? ברור, על הפרגון שלך ברסת. תראי את הלוב. וואו, גם זה ברור, כל הזמן ברוד. זה ככה יוצא לי. תקשיבי, את מה זה תותחית במשימות? האחיינית שלי אריאל מטורפת על מיכל, והיא אומרת, ראיתי אותך בבלוג של מיכל. באמת? האחייניות שלי מטורפות עליי. לא, זה אמרתי. הן כל היום צפות בבלוגים של הפרינטיום. אז כן, בוא נגיד לה היי היי היי. רגע, רגע, רגע. שתיים, אחת. הם נזכרו במשימה שהייתה באיסלנד. The next day
אנחנו ביום שאחרי, ועכשיו אנחנו בדרך לאירוע סופר מרגש, כי יעל אחותנו התאומה מסיימת את הלימודים שלה בבית ספר רימון. היא למדה מוזיקה והיום היא מקבלת תעודה. יש כאן נשנושים, ניקח אבטיח. ערב טוב לכולם, סגל רימון, משפחות יקרות. מצוב יעל. הנה הכוכבת שלנו. אני רגע, תראי לנו. יש לך אפילו את הסמל של רימון. איזה מגניב. יש להם שיר ביחד משותף שקוראים לו לא לטבוע, וגם יש להם שירים בנפרד כל אחד. תחפשו ביוטיוב אלון ליברמן ויעל מצוב ותמצאו את השירים שלהם. הנה רגע, פוקוס מושלם. עכשיו הם זורקים את הכובעים. איך זה לסיים לימודים ברימון? אחלה, אני עדיין בוחנת פה, אני עדיין מגיעה כל שבוע כמעט בשביל בלגה. ועכשיו שתי האחיות שלי סיימו תואר, סוף סוף. ענבל בקרוב. אני סיימתי תואר. בסדר, same new name. וענבל בקרוב מסיימת. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו בתגובות מזל טוב ליעלוש. אוקיי. אני לא יעל, אני סימן.